מה, לא ראית את הגלגל? לא, רק חלק העליון. איך אפשר לראות חלק עליון של אוטובוס? כי ישבתי וראיתי את החלק העליון, נקודה, מה לא רואה על זה? אני מבינה איך אוטובוס יכול להיראות לה כמו שני אנשים מתחבקים. אני כבר מבינה איזה בית, איך שיהיה בית, אבל שני אנשים? לא, באמת זה הברקה. זה בית! הנה, אני רואה, יש גג! זה גדל! זה אוטובוס! זה בית? מה זה רק הלכת שלו? מה, גדלת באוטובוס? זה נראה כמו בית? יואי, נו. כולכם זה שתכם זרעתם, תסלמו את הפה. ישבתם את זה וגם כן בוחנים, ואתה כן, זה שתי אנשים מתחבקים, זה שתי אנשים מתחבקים. אני גם מטומטמת, אני אומר לכם, זה שלט, זה שלט. כן, אני מנהל לך, תשת לי להזדמנות להבין את קובייה הלבנה הזאת, נראית לך כמו שני אנשים מתחבקים. כמו בית. כמו בית. אני ראיתי גג, נשבע לך מנהל פיגג. לא, אבל אולי כבר בוטן, לצורך המחשה נראה על מה הסתכלנו. יואו, הנה אוטובוס! מה זה זה באמת?